תחנת שחקים כאן קודקוד. הנה הגיע היום. אנו לוקחים גורל אומתנו ועמנו בידינו. זוהי שעתנו, אין ראויים מאיתנו. תחנות שחקים כאן קודקוד, התקפה, סוף. אוגדה 36 בפיקודו של תת-אלוף דדו בר כליפה יוצאת להתקפה על חטיבת העיר עזה. צק"ח 7 בפיקוד אלוף משנה אלעד סורי מבצע קרב התקדמות ופורץ את מערך ההגנה על ציר סלאח א-דין באזור בארי. כאן קודקוד, תקדה אותנו עשה. הרי לאויב כי כאן שאתה חטיבת המחץ. תחנות חטיבה 7 כאן קודקוד, סוף. בעקבותיו צק"ח 828 בית הספר למ"כים בפיקודו של אלוף משנה ישראל פרידלר. תחנות קבזים כאן קודקוד, אני גאה בכם. תנו למשימותיכם עתיד פקודה, תזכו בהן עד הניצחון. סוף. במשך יומיים של קרבות עזים הם פוגעים קשות בגדודים זייתון ונוסירת. צק"ח 188 בפיקודו של אלוף משנה אור וולוזינסקי מבצע פעולת הטיה בשכונת שג'אעיה ומשמיד אויב רב. החטופה אורי מגידיש חולצת במבצע מורכב תחת פיקוד אוגדה 36. חטיבת האש בפיקודו של אלוף משנה נועם סובל יורה אלפי פגזים בסיוע לצק"ח 7, וגדוד 334 יורה בפעם הראשונה מאז לבנון השנייה את רקטת הרומח. צק"ח גולני בפיקודו של אלוף משנה יאיר פלאי מצטרף ללחימה, עובר דרך החטיבות וממשיך את קרב ההתקדמות האוגדתי עד ציר החוף. תחנות גולני כאן קודקוד, זוהי המשמרת שלנו, זה יהודנו. התקפה סוף. במקביל, צק"ח 7 וצק"ח 828 מרחיבים את המסדרון, וצק"ח 828 מבצע את המסדרון ההומניטרי. 828 מחליף את 7 עד לבריכות החמצון, וגדוד 749 סולל ציר מהגבול עד הים בזמן שחטיבת האש מטווחת אויב כ-200 מטרים מכוחותינו. גדוד 13 שנמצא על החוף בפיקודו של תומר גרינברג זיכרונו לברכה נתקל בלילה במערב של עשרות מחבלים. גדוד 405 מגמיש את טווחי הביטחון ויורה מאות פגזים על האזור בסיוע לגולני. גדודים 603 ו-53 מצטרפים לסייע לגולני בהובלת המג"ד סגן אלוף סלמן חבקה זיכרונו לברכה. סלמן, כרגע הצעירים שלי חתומים להגיע. האם אני יכול לעזור לך במשהו פינוי מיידי? עבור. תודה רבה סלמן. בעיצומה של היערכות צק"ח גולני להתקפה על שכונת שייח' ג'דין מזהים הכוחות את היערכות גדוד צברה מולם לכיוון דרום. הכוח משנה את התוכנית במהירות, מאגף את שייח' ג'דין מהחוף, מפתיע את גדוד צברה מהעורף ומשמיד אותו. במקביל, צק"ח צנחנים בפיקודו של אלוף משנה עמי ביטון פושט יחד עם כוחות מיוחדים למרחב האוניברסיטה, הקאנטרי ובית החולים הטורקי. צק"ח 7 מרחיב שליטה במסדרון תוך ביצוע פשיטות בפאתי זייתון ובשכונת תל אל אלנה. צק"ח 188 בשיתוף עם שייטת 13 עובר את צק"ח גולני וחובש את מעגנת עזה ומשמיד את אנדרטת המרמרה. רמה כאן קודקוד, משימתך לתקוף את מרחב המעגנה ועד קו המים. תחנות מנתח כאן קודקוד, התקפה. 828 מסיים לתאר את המסדרון ומאפשר למאות אלפי פלסטינים להתפנות דרומה. מודיעין, שב"כ ו-504 עוצרים עשרות פעילי חמאס וג'יהאד מדי יום. צק"ח גולני פושט המחנה פליטים שתי מדרום, במקביל לכוחות מוקדם 162 המגיעים מצפון, וביחד משמידים את גדוד שתי. צק"ח 7 מחתר את בית החולים שיפה, יחד עם כוחות מיוחדים, שלדג, יעלום ופיקוד העורף. במשך שבוע הם חושפים תשתיות טרור, אמל"ח, פירים ועוד. צק"ח 188 תוקף את שכונת רימל, משתלט על לשכת מח"ט עזה ומג"ד זייתון ונתקל בבית החולים אל-קודס. צק"ח צנחנים לתאר את מרחב שייח' ג'דין ושכונת רימל ומשמיד תשתיות רבות. במקביל למאמץ התמרון, צק"ח 828 למרכז לוגיסטי קדמי, מל"ק, ביחד עם האגד הלוגיסטי של אוגדה 36, הכולל תחנות דלק ומים בעומק השטח, ואף סולל קווי צינורות מהגבול עד אליו. אוגדה 36 יוצאת להתקפה על גדוד זייתון עם 828 מדרום, גולני ו-188 ממערב. גדוד 603 איתר וחילץ את גופותיהן של רבת נועה מרציאנו זיכרונה לברכה בת ה-19 ושל יהודית וייס זיכרונה לברכה בת ה-64 שנחטפו לעזה. צק"ח צנחנים מתאר את שייח' ג'דין, תל אל אווה ואל תל. הצק"ח מוריד את מגדל אל תל ואת מגדל המודיעין הצבאי וחושף פירים ממלכתיים רבים. צק"ח 16 בפיקודו של אלוף משנה ניתאי אוקשי מחליף את צק"ח 828 שמתקדם מערבה אל החוף ותופס אחריות על האגף הדרומי במערבי האוגדתי. בתוך כך, בניין הפרלמנט של חמאס ובית המשפט העליון שלו נתפסים. צק"ח 900 בפיקודו של אלוף משנה יניב ברות מתמרן בפעם הראשונה ברצועת עזה. משתלט על רכס ה-70, שולט על פאתי שג'אעיה וזייתון במזרח ומטפל בפירים מערכתיים רבים. צק"ח 828 תוקף את גדוד נוסירת בשכונת בקשי בסיוע של גדוד 404 מחטיבת האש 282. ב-24 בנובמבר החל מבצע דלתות שמיים, בו שבו 114 חטופים. במהלך המבצע האוגדה מעלה כשירות. ב-1 לדצמבר החל הקרב על שג'אעיה, גולני מצפון, צנחנים מדרום
188 ממזרח, וכעבור כמה ימים, ב-9 לדצמבר, צק"ח 828 החליף את 900 מדרום. 282 מפעילה אש כבדה כאשר גדוד 411 נכנס לתוך הרצועה והתותחים יורים בכינון ישיר לתוך השכונה. עם נפילת שג'אעיה הושלם כיבוש צפון הרצועה על ידי אוגדה 36. איבדנו חברים טובים, לוחמים ומפקדים גיבורים, עזי נפש. אתם דור הניצחון, וכולנו מבינים שזהו אנחנו או הם. אנחנו ממשיכים קדימה. יהיה זמן גם לכאב, עכשיו נלחמים. ב-25 לדצמבר החל הקרב על חלק המזרחי של מחנות המרכז. צק"ח 828 תופס את רכס ה-80 השולט על אל-בורייג' ממזרח. צק"ח גולני יוצא להתקפה על החלק הצפוני של אל-בורייג' וצק"ח 188 יוצא להתקפה על החלק הדרומי. חטיבת האש 282 מסייעת באש מסיבית. הצק"חים כובשים ומתארים יעדים נבחרים ופוגעים קשות בגדוד אל-בורייג'. ב-2 לינואר אוגדה 36 יוצאת להתקפה על יעדי התעשייה הצבאית של ארגון הטרור חמאס. צק"ח 188 תוקף את חלקו הצפון-מערבי של מחנה אל-בורייג', עוצר כ-50 מחבלים מתוך מחסה הומניטרי וחושף את התעשייה הצבאית הגדולה ביותר של ארגון הטרור חמאס ברצועת עזה, וממוקמת בלב הציר ההומניטרי סלאח א-דין. צק"ח גולני תוקף בדרום את אל-מראזי, משמיד פעילים ותשתיות רבות וחושף מחרטות גדולות לייצור והפעלת אמל"ח הכולל רקטות ארוכות טווח. ב-5 לינואר, צק"ח 11 בפיקודו של אלוף משנה נדב מייזדס מצטרף מצפון ותוקף את רוב האפו של אל-בורייג' ולאחר מכן תוקף יעדים מרכזיים במזרח אל-מראזי. עם סיום הכרעת החלק המזרחי של חטיבת מחנות המרכז, אוגדה 36 משמידה את תעשיית הטרור של חמאס ומנטרלת את מתקן ייצור הרקטות הגדול ביותר ברצועת עזה. דרך ארוכה עוד נכונה לנו במעלה ההר, אבל נחושים אנחנו, בהבנה כי הדרך עוד רבה ואין זה תחילתו של סוף ואולי סופה של התחלה.